אתה שייך, כתבה ריקי זקן. אתה שייך, גם אם אתה לא מרגיש כך, כל כך. אתה שייך. אתה חלק מעם, חלק ממשפחה. אתה חלק מכל מי שאוהב אותך. אתה תצא אל העולם, כי הוא קורא לך גם. גם לך קורא העולם לצאת החוצה, לבדוק מה חדש. האם קיץ? האם הסתיו? ואם הסתיו זה מה שקורה עכשיו, אז אני מאוהב. עלי שלכת אשר צנח, מתייבש סתם כך, לא ישוב לעולם. כי ישוב עלי חדש, נשר נינוח ונעים עם שירת הציפורים. תרגיש חופשי שייך להתבונן סתם כך, באביב ובחורף המבורך. לעולם הגדול אתה שייך. הילד הרוקד, כתבה ריקי זקן. ילד בא לרקוד מול ים, לא אכפת לו שמסתכלים עליו כולם. ילד בא לרקוד מול ים, בשבילו היום יום דבש מתוק, ורק רוצה הוא לרקוד ולצחוק. אל הים נרד, נראה את הילד הרוקד. כיף לו ושמח, גם לבד, גם עם אורח. הילד חברותי, אך אינו רוצה לדבר. הוא הגיע היום רק לרקוד מול ים, ולא יותר. הים השוכח, כתבה ריקי זקן. הים לא זוכר, הוא שוכח, תמיד הוא מגיע, הוא בורח. הים לא זוכר כלום, הים לא זוכר אף מילה,
אז אתה יכול לשפוך לו. מה על לבך? ממילא. היה משכח. כזה הוא הים, הוא שוכח. באים אליו כולם, מספרים על כאן, על שם. כזה הוא הים, הים יודע, האם אתה עצוב או שמח. אתה מספר, אחר כך הוא שוכח. הים חבר טוב, הים יודע, נשמר סוד. הים שומר על סודך, פשוט הים שוכח, מוחק כל מילה. ועל החול הנקי כותבים מהתחילה, ממילא הים ישכח. יונה, יונתי, שיר ליונה, כתבה ריקי זקן. יונה אחת באה היום להקשיב לקולי הרך. יונה אחת באה לשמוע עם היום, אני עצוב או שמח. יונה יונתי, טוב שבאת, יקירתי. גור גור גור, היא רק עונה, והנה הגיעה עוד יונה. יונה ועוד יונה, יונתיים, באו אליי השתיים. והן עושות לי גור גור גור, והן אומרות לי אור אור אור. הומות לי יונותיים ועפות אל השמיים. מסיבה בה, כתבה ריקי זקן. אל תיקחו לי את הכיף, אני לא מרגיש עייף. מסיבה בה, סמבה, אל תגמרו את המסיבה בה, כי סבבה. אל תחבו לי את המוזיקה, אני עדיין לא הולך, יש לי עוד כוח, אל תשאלו איך. יש לי עוד כוח, תראו, אני מחייך. גם הקוסם עדיין לא פורש, הוא רק הדליק את האש, זה מאוד מרגש.
ודרמה ותופים. אין זמן לפטפוטים. המוסיקה עולה וידיים מעלה, אז יאללה, בואו נרקוד. כשנהיה גדולים, כתבה ריקי זקן. כשנהיה גדולים, נגור יחד בבית משלנו, וניקח לשם את כל המשחקים איתנו. כשנהיה גדולים, נראה סרטים מפחידים, אפילו בלילה, ולא נפחד. ואם לא יתחשק לנו לישון, נדליק את השירים שאנחנו אוהבים ונרקוד, ויהיה כיף מאוד. בלי כניסה לקטנים, נזמין חברים ונזמין את השכנים. כשנהיה גדולים, נלך לישון כשנחליט. ובלילה תמיד נשאיר אור קטן, שאם במקרה תתעורר, תוכל לראות שאני כאן. העיקר שאתה מאושר, כתבה ריקי זקן. ולא חשוב אם אתה מירושלים או מתל אביב, העיקר שאתה חביב. ולא חשוב ממקסיקו או אקו, לונדון או נפאל, ולא חשוב בכלל למה ואיך כשאתה מחייך. זה לא חשוב אם אתה מדבר עברית או סינית, אתה אומר והגוף שלך אומר יותר. זה לא חשוב אם אתה גדל על הר, עיר, מדבר, כפר, העיקר שאתה מאושר. שמחים בחלל, כתבה ריקי זקן. אני ואתה שווים, שנינו הולכים ושווים, לעתים משתובבים. לזה יש כאב, לאחר יש שמחה, היום זה היום שלו, מחר יהיה שלך. היום אתה כאן, אולי מחר תעזוב, ורק מחרתיים תבין שזה טוב. הרגע ינוע ושנינו נגדל, כי אי אפשר לעצור את הגלגל. שנינו צמחים, מתבוננים בחלל,
ולא יודעים בכלל אם יש צמחים בחלל. ואם יש צמחים בחלל, הם צמחים שווים, זה הכלל. לזה יש כאב, לאחר יש שמחה. היום זה היום שלו, מחר יהיה שלך. תודה, אנחנו משפחה גדולה, כתבה ריקי זקן. תודה, כי יחד אנחנו משפחה אחת גדולה ומחבקת שאת כולנו מקרבת. יד ביד במעגל שיגדל ויגדל. תודה, כי קרבנו לבבות ברגעים של שמחה וברגעים של פחות. תודה, אח יקר. תודה לך, אחות. תודה עם לב לכל מי שאוהב. אהבה חוזרת אליך וממך. אהבה עם צחוק עולה על חץ נוסעת רחוק. עליה לחץ גם אתה, כי אין כמו להמריא איתה. ואל תשכח לחזור ולספר איך הוספת עוד חבר.